שבוע הבא נפתחת שנת הלימודים האקדמית. לא מעט בעיות ישנן השנה באוניברסיטת בן גוריון, מספר הנרשמים ללימודים האקדמיים מצמצם, והמחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטה תופסת שוב כותרות. כתבתנו ליבי חפץ עם הדיווח. קצת קלסרים לכיתה, דפדפות, עיפרון, מחק, עת, דברים מינימליים בהתחלה. ב-21 באוקטובר 8,300 סטודנטים חדשים ייכנסו בשערי אוניברסיטת בן גוריון. המספר אולי נשמע גבוה, אבל הוא מייצג ירידה של כ-10% לעומת השנה הקודמת. כמו באוניברסיטאות אחרות, גם אצלנו המגמה הזאת הגיעה, שיש איזושהי ירידה בכמות הנרשמים לשנה א' למוסד. כל הקטע של המכללות, שהשנה הראשונה כבחינה, אני מכיר אישית כמה חברים שיש להם קצת קשיים כספיים, שהם הלכו ללמוד בפריפריה, כאילו יש מכללות כאילו תומכות בזה. הירידה אומנם מינורית, אבל היא כבר מלמדת על סדקים במעמד וביוקרה של האוניברסיטאות בארץ. אם זו מגמה שבהחלט תתפתח, אז זה לא משהו חיובי. כל בסוף תלוי מאוד גם ברצון לבוא ללמוד פה ובהתפתחות, בגדילה. וברגע שזה נעצר, אז שוב, זה גם אינטרס שלנו שהאוניברסיטה תגדל. השנה היו פחות סטודנטים שישבו על הדשא מחוץ לבית הסטודנט. אבל אלה שכן ילמדו כאן, בטוחים שהגיעו למקום הטוב ביותר עבורם. לפי דעתי אוניברסיטה נחשבת יותר ממכללה. כל תחומי החיים. אני רציתי תואר של האוניברסיטה מההתחלה. לא רציתי תואר של מכללה. ובזמן שמספר הנרשמים הכללי נמצא בירידה, במחלקה לפוליטיקה וממשל דווקא מתגאים בעלייה בנרשמים, וזאת למרות השם הרע שיצא למחלקה ואיומי הסגירה. אני חושב שמי שנרשם בסופו של דבר הוא שומע מסטודנטים אחרים על המחלקה. הוא שומע שהמחלקה מקצועית והמחלקה כן פתוחה לשינויים וכן מלמדת מגוון רחב של חומרים בניגוד לטענות. ככה בכנות, פשוט הבחירה בחינוך ופוליטיקה וממשל, כי מעניין אותי קצת לשנות או להיות מעורבת במערכת החינוך, וזה אומר שאני צריכה איזושהי משרה ממשלתית, נגיד שרת החינוך לדוגמה. בסוף החודש המל"ג יקיים דיון בנושא הערעור שהגישה הנהלת האוניברסיטה כנגד ההחלטה לסגור את מחלקת פוליטיקה וממשל ולא לאפשר נרשמים חדשים כבר בשנה הבאה. שם באוקטובר בעצם מתכנסת המל"ג לדיון נוסף בסוגיה הזאת. אנחנו נעמוד בחוץ ונגיד שאנחנו לא מוכנים שיסגרו לנו את המחלקה, בטח לא בסוג הזה של מחטף.